דע מאין באת, ולפי זה לאן אתה הולך. כמה פעמים? אז יש קושיות, ויש שאלות נוקבות, ולמה ולמה ועד מתי, גם לי יש שאלות. לא הכל אני יכול להבין, לא הכל אני חייב להבין, אבל אני חייב ללמוד שאם אני רוצה באמת הנצחה אמיתית, לקום ולהגיד יתגדל ויתקדש שמי רבה, ולהכריז שמה ישראל, פירושו של דבר להבטיח שהרעיון של הפתרון הסופי לא יקום ולא יהיה. כשאתה רואה סטטיסטיקות של התבוללות, בעיקר בנכר, וכשאתה רואה אובדן של זהות יהודית, ואנחנו במקומות מסוימים כבר לא עם קשה עורף שדבק במורשתו, אתה ביתר שאת חייב לקום ולומר, 6 מיליון יצרו חלל, חלל ריק, ואני בכוחותיי הדלים, כל אחד בפינה שלו, בבית שלו, במשפחה שלו, חייב להשלים את החלל הזה, כדי שלא אצטרך להתפאר רק במורשת העבר שלי, אלא אוכל גם להתפאר בעתיד שלי. ומדינת ישראל כאמור היא תשובה, ואחדות ישראל היא כאמור תשובה. כי שם באמת לא הבדילו בין אשכנזי לספרדי.